ראשון אתם צריכים לדעת ברספין. למי שאין ברספין, הוא ידע לעשות ברטיז, אבל לא כל כך מהר. הוא ידע קודם צריכים לעשות ברספין, אוקיי? דבר ראשון בשביל ברטוויסט, אתם צריכים לעשות את הכידון ל-180 מעלות, לסובב את היד עם הקליפ, ולהחזיר את זה חזרה, אוקיי? עכשיו, אחרי שאתם יודעים את התנועה הטוב, אתם יכולים ללכת לרמפה של הקפיצה אתכם הכי גבוה. במקרה שלי פה, אז זה תפוס, אז אני לא יכול, אז אני אעשה פה בינתיים. ועוד טיפ למתחילים, אתם לא צריכים לקחת הרבה תנופה, ואתם לא צריכים לקפוץ גבוה. אתם צריכים לקפוץ לגובה סביר, במהירות סבירה, אוקיי? אחרי שאתם יודעים את התנועה טוב מאוד, תיגשו לרמפה ותנסו את זה. עכשיו אני אראה לכם איך לעשות את התנועה, ואיך לעשות את התרגיל, ואיך זה נראה. אחרי שאתם מבינים טוב את התרגיל, אחרי שאתם מבינים טוב את התרגיל, את התרגיל, יאי!